בעזרת השם, נדבר בדברי הכנה לראש השנה הקרב ובא. ראש השנה זה היום תחילת מעשיך, יום גדול מאוד, יום שאנחנו יודעים שכל מה שקורה במהלך השנה, הכל כבר קרה בראש השנה. מספרים שהמשגיח רבי חיים שמואל לוי, זכר צדיק לברכה, בא פעם לנחם שני אחים שישבו רחמנא ליצלן שבעה על אביהם. הוא שמע שאחד מהאחים אומר לאחיו, אבא יצטנן, וקרה כך וכך. אמר להם רבי חיים שמואל לוי, זכר צדיק לברכה, אבא שלכם יצטנן בבית הכנסת בראש השנה. בהתחלה הם לא הבינו מה הוא מתכוון. אמר להם, כל מה שקורה במהלך השנה, הכל קרה כבר בראש השנה. ואז הם הבינו. זה יום גורלי מאוד מאוד. אנחנו צריכים לדעת מה מוטל עלינו לעשות ביום הגדול הזה. איך מתכוננים? מה מקבלים על עצמנו? איך עוברים את היום הזה בסייעת הדשמיה בשלום? והעניין הוא כך. היום הזה, זה היום תחילת מעשיך, היום הרת עולם, נברא האדם הראשון. והונח בגן עדן. ונצטווה מעת הבורא יתברך, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. כי ביום אכולך ממנו מות תמות. הקדוש ברוך הוא מצווה על האדם הראשון לעובדה ולשומרה, אבל תיזהר מעץ הדעת לא לאכול. בסופו של דבר מה קרה? קרה דבר נורא. הגיע הנחש שמתקנה כידוע באדם הראשון וחווה. והגיע אל חווה ופיתה אותה. מה היה השורש של החטא שם? התורה אומרת, ותראה כי טוב העץ למאכל וכי תאווהו לעיניים. אבל כשמתבוננים בספרים הקדושים, יודעים שהשורש של החטא היה חמור מאוד מאוד. הנחש אומר לחווה, אם תאכלי מעץ הדעת ויתם כאלוקים יודעי טוב ורע. וכביכול הקדוש ברוך הוא אכל מעץ הדעת ונהיה אלוקים, גם אתם תהיו אלוקים. כאן נוצר המושג הזה שנקרא אני. אומר הסבא מקלם, יקרא ליוונים אגואיזמוס, האגו של האדם. גם אני, היום ישנה שפה שאומרת גם אני בן אדם, בגן עדן זה גם אני אלוקים. כאן נוצר האגו, והאגו מוליד רצון. וכביכול, הרצון של האדם נותק מרצון הבורא. כשרצון הבורא, שהאדם לא יאכל מעץ הדעת, עכשיו נוצר באדם רצון המתנגד לבורא, גם אני רוצה. ואז זה אומרים לנו חכמינו זיכרונם לברכה, בפרקי אבות, שהתכלית של האדם, עבודת השם האמיתית של האדם, בטל רצונך מפני רצונו. הווה אומר, תחבר את הרצונות ביחד, תחבר אותם אחד אל השני, ואז תעשה את רצון השם. עכשיו אנחנו יכולים להבין, מהי העבודה האמיתית של היום הזה. בתורה לא מוזכר שהיום הזה הוא יום דין. בתורה אנחנו יודעים שזה יום חג, יום המלאכת השם. אמרו לפני מלכויות, זיכרונות, כדי שתהליכוני עליכם, ואנחנו לובשים בגדי חג, ובאים לבית הכנסת, ואמר הנביא, לכו יאכלו משמנים, שתום המתקים כחדוות השם עם עוזכם. בתורה לא מוזכר היום הזה כיום דין. ואילו אנחנו יודעים מה שחזל אמרו לנו, שביום הזה ספרי חיים וספרי מתים פתוחים, וכל מה שקורה עם האדם במהלך כל השנה, כפי שמענו קודם לכן, קורה בראש השנה. אז איך מסתדרים הדברים? למה גם לא מזכירים חטאים בראש השנה, כמו שמזכירים ביום הכיפורים, על חטא, על חטא, למה לא מזכירים? והעניין הוא כך, במקור היום הזה הוא לא יום דין, במקור היום הזה הוא יום המלאכת השם, זה היום תחילת מעשיך, זה יום גדול מאוד מאוד, כי חדוות השם עם עוזכם, אנחנו שמחים בשמחתו של המלך, ואנחנו מבקשים מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, וינשא על כל הארץ בעיקריך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו וכולי. רק מה, אם אדם הראשון היה עובר את היום הראשון, ללא אכילה מעץ הדעת, היה נשאר לנו היום הזה לדורות, יום של חג, יום של שמחה. אולם, מכיוון שאדם הראשון אכל מעץ הדעת, והקדוש ברוך הוא אמר, ביום אכולך ממנו מות תמות, לכן זה נשאר לדורות, שנלווה אל היום הזה, גם יום דין. הווה אומר, בשורש היום הזה הוא לא יום דין, בשורש היום הזה הוא יום המלאכת השם. רק בגלל החטא נלווה אל היום הזה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. ולכן כל אדם שמגיע אל היום הזה ומתקן את הוויתם כאלוקים יודעי טוב ורע, מבחינתו הוא מגיע לדרגה של אדם הראשון לפני החטא, ומבחינתו
זה יום חג, ולכן צדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים טובים ולשלום. אבל אם בן אדם לא מתקן את האני שלו, לא מתקן את האגו שלו, לא מתקן את הרצונות שלו, אין לו את הבטל רצונך מפני רצונו, מבחינתו זה יום דין. צריכים לבדוק כמה הרצון שלו עומד למול השם, כמה הוא תיקן את הרצון שלו, מבחינתו זה יום דין. ולכן, אחד מן הדברים העיקריים של היום הזה, זה בטל רצונך מפני רצונו. ונסביר, בפרשת כי תבוא, שהיא פרשה שקוראים אותה לפני סיום השנה, כן, תכלה שנה, כידוע, כתוב, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. מה מונח בנושא הזה, במושג הזה, שלא לעבוד את השם בשמחה? אדם לא מרוצה. לאדם יש רצונות, אדם רוצה פרנסה, אדם רוצה בריאות, אדם רוצה הצלחה בחיים. לא תמיד הרצונות הללו מתממשים כמו שאדם רוצה. אז אם אדם מבין שכאשר לא מסתדר לו משהו בחיים, זה בגלל שרצון השם מתנגד לרצונו, ואז הוא מכניע את עצמו שזה רצון השם, אז הוא יכול להיות בשמחה. הווה אומר, כל עוד שהאדם לא מחבר את הרצון שלו לרצון של הבורא יתברך, הוא לא יכול להיות שמח. כי כל דבר, למה זה כך ולמה זה כך, והאדם הופך נרגן, וקשה לו, ועצבות על פניו, וזה התוצאה של מה? של ויתם כאלוקים, גם לכם יש רצונות. זה איך נקרא עץ הדעת. אז יוצא שבן אדם מתוסכל, אדם כועס, אדם עצבני, אדם שכל דבר שלא הולך לו, רואים את זה על פניו, הוא מגיע לראש השנה, הוא אוכל מעץ הדעת. הוא מעורר את הדין באותו יום. ואז יש עליו דין. בוא נבדוק את הרצונות שלך לפי הזכויות שלך, ונראה מה מגיע לך, מה מגיע לך לשנה הבאה. אבל אם בן אדם, אדם מתפלל, אדם עושה השתדלות, הקדוש ברוך הוא רוצה שבן אדם יתפלל, תפילה לעני ולפני השם ישפוך שיחו, אבל בהלוך ילך של האדם, האדם שמח, האדם רגוע, אדם יודע שכל מה דעבד רחמנה לקו עבד, אדם יודע שגם זו לטובה, אדם מגיע לבית הכנסת בראש השנה, ואומר לקדוש ברוך הוא, נשמת כל חי בכניסת היום, אני מודה לך על הכל, אני יודע שאני בידך, כי הנני בידך, ואני יודע שהכל לטובה, ואין לי עליך שום טענות, וכל הרצון שלי זה רק לשמח אותך, ולעשות לך טוב. כשבן אדם מגיע בצורה כזאת, אז ממילא אין דין, הוא תיקן את הדעתני שלו, הוא יחזיר את הרצון שלו לקדוש ברוך הוא בחזרה. ביום זה, שאדם ממליך את הקדוש ברוך הוא, הרי איך אפשר לבוא לקדוש ברוך הוא ולהמליך אותו, ולומר, וידע כל פעול כי אתה פעלתו. אז הקדוש ברוך הוא שואל את הבן אדם, וידע כל פעול ואתה פעלתו, אתה יודע שכל מה שקרה לך במהלך השנה אני עשיתי, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, תבין שכל יצירה, כל דבר שקרה במהלך השנה אני יצרתי את זה, אתה מבין את זה? אז תראה לי שאתה שמח, תראה לי שאתה מאושר, תראה לי שאתה בא הביתה, אתה מאיר פנים לאישה ולילדים, תראה לי, אני רוצה לראות את זה. בשמחה זה אותיות במחשבה, הקדוש ברוך הוא חוקר כליות בלב, הוא קורא את המחשבות שלנו, זו המלאכה האמיתית, לכן אנחנו לובשים בגדי חג, והנביא אומר לכו יאכלו משמנים שתומם תקים, ואנחנו לא מזכירים חטאים, אנחנו פשוט מבטלים את עצמנו אל הקדוש ברוך הוא, זה התיקון הגדול ביותר לחטא של עץ הדעת, ואז, וזה התפך תאכל לחם, זה מתבטל, בעיצבון תאכלנה, זה מתבטל, ויש לאדם שמחה, בריאות וחיים. זה נקרא באור פני מלך חיים. ולכן ימי אלול נקראים ימי רצון. מה זה נקרא ימי רצון? שאנחנו מוסרים את האני שלנו לדודי. את האני, לוקח את האני שלי ומוסר אותו לדודי. ואז אני זוכה שדודי לי, ואז זוכים לשנה טובה ומתוקה. תודה רבה.